מה אתה רוצה לשתות? מה אתה רוצה לשתות? איזה חמוד אתה. מים? מים? הנה אני אביא לך. ראש מועצה, בטח. בואו תשבו. בוא. יופי, שנה טובה בן, תודה רבה לכם, תודה רבה. בטח, אתה לוקח את זה הביתה. זה שלך. היית, הוא שאל אם הוא יכול לקחת הביתה, בטח, זה מתנה בשבילך. ואיפה הודו? בסדר, אתה, יהיה לך כל היום לחפש להכיר את כל העולם, זה בשבילך מתנה. טוב, אמרתי ואם אני אוכל את זה, זה בא לי את זה גם. וואי! זה כיף שבא לך. ותדע לך שיש פה שוטרים צדיקים מתחנת חברון, שושן השוטר הקהילתי גבי, ביחד עם אדר ושלומי, שמאוד מאוד אוהבים אותך. אתה יודע להגיד להם תודה? ואבא הצדיק שלך, זה שאתה בעולם, זה בזכות אבא ואמא, נכון? צריך להגיד תודה להם, וגם תודה למי עוד שנמצא בשמיים למעלה. תודה להשם, נכון? וואו, איזה ילד צדיק אתה. איזה... מה זה, נהיית שוטר? וואי, איזה כיף. איזה כיף. יש את השם שלו. כן, וואי, בן שמואל אוקיפ. אתה יודע מה מברכים על עוגיה? אתה אוהב עוגיה? בורא מיני מזונות. אתה רוצה שנברך ביחד? רגע, תחזיק אתה ואני אחזיק. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. בורא מיני מזונות. אמן. תן לך עוגיה? מישהו רוצה קפה שחור, נס מהמכונה, שושן? רגע, שתינו לפני שבאנו אליך. הבנתי. שושן תינק אותנו, אין תלונות. כל הכבוד לכם, תדעו, זה חסד גדול, מצווה גדולה לפני ראש השנה. ציין. אתה ראש המועצה עכשיו? תן החלטות עכשיו. אתה יכול לתת החלטות. תגיד לשושן מה לעשות. תגיד לו, תעשה מה אתה ספורט רוצה גם בתיכון ששושן סקיילים. יעשה היום? תודה רבה. בבקשה. בוא אני אעשה לך, תעשה חותמות על דף, ואז תוכל אחרי זה לרשום בשמי מה שאתה רוצה. נביא לך רגע דף לבן מהזה. יפה. עם החותמת הזאת יש לך החלטות. בדיוק. יש תוקף להחלטות שלך. בן שמואל. תעשה מכל אחד שתי חתימות מזה, תעשה ככה, אתה יודע איך עושים? לוחצים ככה, תעשה, תחתום. חזק, עכשיו תעזוב, נראה מה יצא. וואו, עכשיו תעשה עם זה. תראה מה יצא, רגע, עוד לא. חזק. כן. לא כל אחד יכול להחזיק את החותמת הזאת. וואו, איזה יופי. עכשיו תעשה עם זה. חץ. רגע, כן, הנה, זה עשה את החתימה שלי. הנה, נעשה פה עוד אחד ככה, אחד ככה. תעשה פה עוד אחד ככה. וואי. כל הכבוד. אתה יודע מה עכשיו עוד פה, אחד ככה. יפה מאוד. זהו, עכשיו זה שלך, בסדר? אתה יודע כמה אנשים תוכל מחכים לקפל לחותמת ולשים לך כזאת? את זה את הדף, בסדר? אז איפה הניידת שלכם עובדת? בלוד. בלוד. מפקדת מג"ב, בלוד. עכשיו יש להם שתיים. הבוס שלכם לשעבר, בטח, הוא חבר טוב שלי. עכשיו הסמפכ"ל, אב של פלט, הוא היה פעם במג"ב. אנחנו לא במג"ב. הוא גם היה מפקד. רגיל, מה נשמע? אז רגע, אתה פה מאצלנו, אתה מנהל את אנחנו נהנה חלומות. בשלות, אני ואי. אדר ושלומי. כל הכבוד. משהו חם? לא, שתינו עכשיו קפה. זה מה שיש להם כמו שיש לנו?
את הוא ממד"א, יש לנו ג'אפר רכב מהארגון. בשלוש. יש אני- לו, הוא אחראי על כל האמבולנסים, הוא עובד פה לקריית 4 שנים, ויש להם גם ניידת משאלות של מד"א, אתם נכון? מכירים את זה? תסתכל אליי, רגע, שנייה אני. בן שמואל. בן שמואל, תחייך לשם. רגע. יש פה ראש קצין, המועצה. קצין. תבוא לידו, שיראו את שתיכם. חייך, יפה מאוד. בואו נצלם את כולם, שיראו את כולם פה. יפה. עכשיו אני אשב. כן. אוקיי. יוסי, אתה יודע איפה הוא היה עכשיו? על הכיסא של ראש המועצה, הוא פגש את ראש המועצה. איפה הדף חתימות? הייתי במז"פ בעברי. כסגן קצין זיהוי בשרון. כן, אחי. כן, עדיין? עכשיו? שמעת שאתה שומעים לך בקשר? הנה, אמרת לי לבוא, באתי. אז בן שמואל, זה ההזדמנות עכשיו שאתה תספר לנו על עצמך. בוא, אבא. אתה רוצה לספר לנו? בסדר, איפה אני אתה רוצה לומד? לצלם. מה השמות של ההורים שלך, האחים שלך? הנה, אבא תיתן לה תצלם, אני מסודר. פה יש לך קודם כל תעודת שוטר. בסדר? רק מראה לו. אז זה הדרגות שתכף אנחנו נעניק לך. אתה יודע שהוא גם, תראה, יש לו לא, שם, הנה, כמו שפה אבא שוטרים. בוא. שלומי תזוז רגע שהוא יוכל... שיש לך הרבה סיכות, זה אומר שאתה... עכשיו אתה רואה לכולנו יש, נכון? תסתכל, בן שמואל, אתה רואה לכולנו יש דרגות? עכשיו גם לך יהיה כמו כל השוטרים. אז קודם כל, זה התעודה שלך. שאנחנו מעניקים לך אותה. פאפה. עכשיו נתחיל להיות שוטר כמו כולם. ולשמור בכיתה שאף אחד לא עושה בלאגן. כולם מקשיבים למורה. אז זה תשמור ככה טוב. ופה, ישראל. או אבא. עכשיו תראה לי הצדיק אתה מקבל. כמה אני חיכיתי. משה, השוטר, משה שושן. ועכשיו אנחנו נשים לך ללוות. ישראל ואבא שלך ישימו לך ביחד. אתה יכול לפתוח את המקור, לפתוח את הכפתור שאתה רוצה. נשים לך, כפתור. וואו. כמעט כמו שושן. כמו שושן. כמו שושן. לילה. שושן, אבל מעניין אם הוא יהיה נחמד עכשיו אנחנו צריכים כמוך להצדיע אליי. לך, שושן. נצדיע לו, לא? עכשיו אתה תעמוד. עמוד שכולנו נצדיע לך. עכשיו בוא תעמוד. בוא תעמוד. חבר'ה, יש פה מפקד חדש, צריך להצדיע לו. תעשה מיד ימין. ראית מה זה? כבר נתנו לו מכשיר קשר. 3, 4 חמוד. קודם כל אנחנו ממש שמחים שבאת אלינו לבקר, יש לנו פה כמה מתנות קטנות בשבילך. אתה רוצה להסתכל? לראות מה יש? אז אתה תגלה לנו מה יש בפנים. אנחנו יותר משמחים שאתה פה נמצא איתנו. אז מה אתה אומר למשטרה? תודה זה. בבקשה. הנה הכובע, נכון? כובע. פאפה. יכול לשים על הראש. אני גם רוצה כזה כובע. לא, זה רק הוא מקבל. רק הוא מקבל? באמת? רק שלו, זה מיוחד. לכם יש משהו אחר? סרגל. וקנין, נעשה לך גם. אני רוצה את הדרגות. יום אחד הוא יגיע. עוד יש דברים בדברים. מעניינים? נכון. זה שלא תלך לאיבוד בקריית 4. אתה יודע מה זה? זה שם לא, אתה יכול לצעוק עליו. מה זה בא לי גם כזה? מה עוד יש שם? מלא הפתעות, יש שם קבוצה אני רואה, מה יש בקבוצה הזאת? נכון, שווה לבוא במשנה. יש אתה גם רוצה?
האמת שאני רוצה של העכבר, אפשר? זה עם המשקים, זה קשר. לא, אני רוצה את הכובע, הכובע שימי מצא. פתק בניידת אתה בשביל. יודע מה זה תרמוס? אני רוצה את יש לך הכובע. בית ספר לשתות גם מים קרים וגם מים חמים. וואי, אדם מסודר. עכשיו אנחנו נלך למערת המכפלה, נעשה שם איזה ביקור קצר. זהו. יש שם הפתעות. גם שם יש עוד הפתעות. אתה רואה שנארגן הרבה הפתעות. תשכחו ארוחת צהריים. כלבן מגן, כלבן שם? אתה רוצה לשבת לידי? חבש, משהו? תגיד לאמא שפגשת אותי. אמא שלך חברה שלי, אורלי. היא עובדת בסוסיה. כן, היא עובדת בגן. ואז הגלגלים מתפוצצים והרכב לא יכול לנסוע. יש לנו תאונת דרכים, אנחנו רוצים לסדר את הנתיבים, אנחנו מקבילים, אנחנו מסדרים את הכביש, יכולים לפתוח עוד נתיב, ואז אנחנו מסדרים את הכביש, ולהגיד יכולים לראות, זה בצבע כתוב בגלל שמזוהר בלילה. בוא תראה את משהו. רגע, עוד משולש הזה? כן, מה רשום תראה? ופה רשום משטרה, ופה רשום מחסור, וזה רק שהוא מסתובב, יש שהוא מפרדים. ופה רשום תאונה, יש תאונה, אנחנו שמים את זה. אנחנו עושים, אם סתם בדיקה, אנחנו עושים משטרה. אם יש מחסום, אנחנו שמים מחסום. אמרת? בוא תראה עוד משהו. אתה יודע מה זה? כל זה נראה כמו רובה. זה רובה. אבל מה הוא עושה? מה הוא יורה? לא יורה כלום. אתה יודע מה זה? זה אנחנו בודקים את המהירות של הנהגים, של המכוניות. יאללה, כבר זה חתניה. רואה נקודה אדומה? בוא סקר לכיוון המערה. שמואל. הנה מעלה לכיוון המערה, מה אתה מזהה? רואה נקודה אדומה? איפה אתה רוצה נקודה? חץ אלה. בוא, תעלה לקרקר עכשיו. בוא, אתה סייר עכשיו, חבוב. תנו לו קצת זמורות. תעלה שמורות. בוא, תעלה. אתה חדשה? כן, דבר. לא מכשיר קשר. הלו. לא יותר מדי, של הקרקל זה חזק. בוא נתן עכשיו אומר לנו יד אנשי כוחות הביטחון, שיהיה לכם שנה טובה. בסדר? קצת ביחד. אנשי כוחות הביטחון, אני מאחל לכם שנה טובה ותודה שאתם שומרים עלינו. עכשיו אתם דבר. תן לנו. זאת הנהג. איך? אתה רואה משהו? לא רואה כלום? הגברי שלנו
אתה גבוה אבל. בוא נראה לו את ה... ניאל! כן. לך תביא את הריל בו ככה, אבל זה הריל, לך איתו, שליקר. ניאל, אמרתי זה הריל, אתה רוצה עמד. בגן תחתון. אמרת בעונת צהלים. הנה בוא תצלם אותו מפה. פה רואים את זה. עמוד פה, תצלם אותו מפה. בדיוק, יפה. הצליח לנשום? כן? קשה? לא, לא קשה, לקחת את המובן, נכון? מהשם. בבית אם יש שריפה. חליפה כזאת, לא? זה ילדים, מה? בבית? הלוואי בתחנה היה לנו פה. את כל התחנות היפות, את כל החליפות האלה לוקחים אותם לגוש או בזה, קריה לא שווה. כולנו בדרך אמר לי. רנדי. אם יש עכשיו בתוך הבית, מה אתה עושה? הלוואי שיביא אותה, אני לא חושב שהוא יביא אותה. נכון, אבל לפני שאתה קורא לסבא... אתה יודע כמה פעמים אנחנו דורשים מהם, שאנחנו הולכים להדרכות גנים, כל מיני יש דברים שריפה, כאלה. כולם לצאת מהבית ורץ בורח מהבית. אני תמיד צוחק על הבן שלי שהוא חוזר מהצבא, כאילו שהוא שם, הוא מוריד את המדים ככה. שיהיה לו יותר מהר לשים אותו. הוא יודע, הם כבר הגיעו למצב כאילו 2.5 דקות אתה כבר אמור להיות מוכן. הלוואי, אנחנו דקה. דקה. לא, הם מורידים, התחילו בשבע, יורד כל הזמן. אתה יודע, מאז שאומרים לו קום. כן, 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 אני יודע, לא, אבל עשינו 60 שניות. 60 שניות. גם עליי. מה אתה אומר? 60 שניות. עכשיו גם אתה צריך לשים לב, כי מה קורה? זה מחושב, נכון, התפיסה. עכשיו בחצתי. גדול. אתה צריך גדולה. נכון. חברים לפה צינור. כמה צינורות יש לנו? מלא צינורות. הבנת? יציאה. לא קבלת אותו רגע. קבלה, השארת לו שקיבלת, אוקיי? שמתחבר? אוקיי, זה משהו לא מעניין אותם אתה יודע למה? אנחנו נחבר אותם אחד לשני. יכול לחבר את זה לפה. לא, אתה יודע מה שקרה בערד? בערד, אבל אני אגיד לך מה הבעיה. זה לא בעיה של לקח להם להגיע. זה לא הבעיה של עכשיו, זה לא הבעיה של הכבאים, באמת זה לא הבעיה של הכבאים. הכבאים רוצים להציג, אבל כן נמצאים לה. אוקיי, לא זה שנשפץ מים? כן? זה להשפץ מים? שמי שאחראי בגדול, לא מה שקרה בן אדם. הרי בן אדם בא, הוא בן אדם שבא יכול לעשות את זה. ברור שישאיר פה. הכבאים שמגיעים למקום רוצים להציג, זה התפקיד שלהם. אוקיי, הוא לא מסתכל על עצמנו. הוא באמת לא רוצה להציג. אם אין לו מחשב, אין לו אמצעים, איך להציג אותו. תעלה שנייה, נשאל אותם בגלל שכל... יש לנו פה מאוורר גדול. אתה יודע למה מאוורר? וקודם שמת מסכה על הפנים, נכון? עכשיו זה בבית, נכון? אנחנו מקבלים מהר להוציא את כל העשן מהבית. מה אנחנו עושים? קוראים מאוורר. משמור מאוורר שיש לך בבית, אתה נכנס להצליח בכניסה למים. זה המטרונל מעוניין בכלכלה. נכון. לך לשם תחבא את ה...
יש? אין מים? רגע, מה ניתן זה, לך מים, רגע. שוטר שמחבל? רגע, שהוא לא יזוז אחורה. זהו היום. רגע, הנה, אני שם לך מים, רגע. עשינו את המעיל שלך, אורי. עשינו את המעיל שלך. עשית את המעיל של הכבאות? לא יודע, אבל לא גוזלים לנו אותו. אתה רוצה שנתן הקצין יסביר לך איך להוריד בנשק הזה? אתה רואה את הרובה הזה ויסביר לך בדיוק. בוא תעבוד פה על הקצין. אתה יודע מה התפקיד שלנו? תעמוד על הספסל. היו מוצאים את התפקיד שלנו? תאמין לי, היו מוצאים שרוצים תפקיד חדש. אמרתי לו, אתה, איך אומרים, אתה נמצא בראש המחנה, לא אנחנו, עוד החיים שלנו. מה אתה חושב? כן, זה. לא עוד יום, רוצים לדרוק אותך, אנחנו מסובבים. אבל מסובבים, אתה מסובבים. אני לא מסתכל על זה. אגב. אמה, הנצרה פתוחה?
נשמע בום. חזק, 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 חזק. מאוד, חזק. חזק, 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 חזק. נכון? יחד, 3, 4. ועד אנחנו יכולים לדבר שוב פעם, להכניס ולהוריד על זה. פה יוצאים מלא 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 חומרים של גז. גז וכל להחשיב את החבר הזה עליהם ויוצאים. חזק. שווה? חזק למעלה, למעלה, למעלה. רוצים להיות לוחם מג"ד? לוחם מג"ד, כמונו? כן? תרשום אותו, עודד. אני בכיף, בכיף. אין בעיה. בוא לשושנה קצת. לך לשושנה, זהו.